לא צריך מילים. פשוט. זה מה שהולך לקרות. אומייגאד, פתיח ומתחילים. ספונטני, לעשות קצת החלפות, ורציתי לקנות את כל הבוקס, אבל החלטתי בסוף שלא, אבל אני קונה די הרבה, אז הולך להיות פתיחה בבית, אבל אני עכשיו הולכת לבחור, וזה, אתם צריכים לשלוח לי אנרגיה טובה, אבל אני פשוט הולכת להשקיע הרבה באיבי שהולך להגיע, וזה, אז אני קצת אפתח מהסט הזה, כי לא פתחתי בכלל. יא, אז בואו נבחר יחד, בואו נבחר יחד. אוקיי, אז אנחנו הולכים לפתוח את הסט החדש. עוד לא פתחתי בערוץ. מי שיודע, הייתי בטיול, חזרתי. אני לא הולכת יותר מדי להשקיע בסט הזה, למרות שיש פה קלפים מדהימים. אני הולכת להשקיע יותר באיבי. אני כנראה הולכת גם לרכוש את האיבי היפני, סט שלם, וכמובן מחכה לאמריקאי. אולי בהמשך יהיה לי איזה טריינר בוקס של זה, נראה. למרות שכבר צילמתי עוד סרטונים שקשורים לטיול ועוד פתיחות מגניבות, אני מתה כבר להעלות לכם את זה, אני סקרנית. אני שמה קטע קטן שהייתי בנקסוס, שבחרתי את הקלפים, ואז אנחנו פותחים את הדבר הזה. ואני רוצה לציין שימי שני בנקסוס נפגשים, לפעמים אני מגיעה, יש שם חבר'ה מחליפים, משחקים קצת בכיף, טורניר כזה רגוע, וגם המחירים בנקסוס הכי זולים בארץ, זה בדוק בדוק בדוק. אז תבואו יום ימי שני, ככה 5 מתחילים החבר'ה להגיע, נחמד שמה. אז יאללה, בואו נתחיל את הדבר הזה. אז הבאתי מספריים, כי אני אוהבת לפעמים לשמור את השקית, ואני לא יודעת כמה עוד יצא לי לקנות. אז חלק אני אשמור. שכחתי לשים. יש 5 תמונות, נבמיין. זה לא קריטי, אחר כך נשים. הנה, נשים אחד פה. אוקיי, יאללה, מתחילים. רגע, שלא נראה את הקוד. אוקיי. זה הפוך, כן. רואים טוב, יופי. אני, את האמת, כמעט פעם ראשונה רואה את הקלפים. מה זה עץ? אוקיי, זה לא היה ברור לי. רגע, אני אעשה שיהיה לי יותר נוח. אוקיי, רואים, יש אור. זהו, נכון? רואה שזה בסדר. רגע. אוקיי, סליחה על העיכוב. שנייה. יש, נייס. אוקיי. יש פוקימונים שאיכשהו הם לא משהו, אבל הם תמיד בכל זה. אוי, זה יפה דווקא. אני נורא אוהבת את הכסוף, אני לא יודעת להסביר את זה. זה מאוד נייס. זה חמודי, אוקיי. נשים פה. זה חמוד כאן. אחר כך נתעסק עם הטריינרים והכל. יופי, נמשיך. נכון, אמרנו שאנחנו חותכים. עכשיו אני אחתוך את ה... שיהיה לי אחד מכל אחד, וזה הוא. רגע, 1, 2, 3, 4. אוי, יש משהו, הצצנו, יותר נכון גלש. בגלל שיש הרבה דברים מאחורה, זה קשה לו להתפקסס כל שנייה, אני צריכה לבדוק. אולייט, יש לנו משהו ראשון, איזה מזל. אוי, איזה חמוד.
אוי, תאמינו לי, החום הזה עכשיו אני מוכנה להיות בשלג לקצת זמן. יש לנו אותו. ויש משהו, רוורס. משהו שחור, מעניין, מעניין. אני לא כל כך יודעת, מכירה את... יש! אלוואי, אלוואי! אימא לא! What the hell is that? אבל מה זה? תראו איך זה מודפס גרוע. What? דרך אגב, גם זה קשה לראות, אבל הסנטר שלו זה מאותו קייס. שימו לב, יש פה ענק וקטן. אימאלה, זה נראה לי מיוחד, אני לא יודעת, אבל מה זה? איך הוא עקום? What? עכשיו, אני הבנתי שיש בעיות עם הסט הזה, ברמה שאפילו חתוך ומלא לבן ומחליפים. שמעתי איזו שמועה שיש משהו שאם יש ככה הם מחליפים. עכשיו תקשיבו, זה כל כך עקום שנראה לי שהעקום שלו יהפוך להיות מיוחד. כאילו, וואט, איזה הדפס. עכשיו, אני לא יודעת מה זה. אני לא, הוא מיוחד, הוא נדיר, הוא רגיל. אין לי מושג מה הוא, אני לא יודעת. אני לא זוכרת אפילו שראיתי את הקלף הזה איפשהו. כאילו, קצת הצצתי אתמול ב... לא זכור לי הקלף הזה. אוקיי, אבל רציתי את הסוסים. אומי גאי, אבל הוא כל כך עקום. עכשיו, מאחורה הוא בסדר. איזה עזוי. איזה עזוי. מה, כולם הולכים להיות ככה את פס? זה כל האלה? גם זה, זה אותו דבר. רק הוא בגלל שהוא צבעוני... לא... יואו, מה זה, הקום הזה, יואו, אם לא היה בתוך קופסה מקורית והכל, אנשים היו חושבים שזה עוד מזויף. אימא לי, עכשיו מאחורה זה בסדר, בערך. What the hell? טוב, אני גם לא יודעת אם זה נחשב נדיר או לא, זה אומנם וי, אבל הבנתי שיש כמה כאלה עם ארט מיוחד. וואו, אוקיי, אוקיי, אבל כבר יש לנו את אותו סוס שלנו. חמודי, אוקיי, יופי, אוקיי, טוב, בואו נמשיך. אני יודעת שהוא האחד מהם, שהוא ככה עם הכנפיים כזה, השחור, אפור הזה, הוא הכי יקר, הבנתי בסט, אני לא סגורה, יש כמה יקרים, אני הכי, כמה שזה נשמע, אני יודעת שזה טעות שאולי עשיתי, כי תמיד יוצא לי טריינרים, יכול להיות שהייתי צריכה לאסוף אותם, כי הטריינרים, יש טריינרים שמאוד מאוד מאוד יקרים, ואני לא אוספת טריינרים, והיום יש טריינרים שאני אומרת, אולי הייתי צריכה לשמור אותם, אבל לא, אופס, אבל לא שמרתי. נייס. אני מקווה שרואים בסדר ולא מטושטש. חמודי. הנה, אני אוהבת את זה. איזה יפה זה. כל לא יודעת, יש להם קטע. הם יפים בעיניי. שיימן אוקיי. לא, חשבתי אולי הלו, אבל לא. אוקיי. יש כאלה שאני אוהבת, אני מסליבה, את אלה פחות קריטי לי, חמודים. אוקיי, בינתיים בסדר, יצא לנו אחד מעניין מאוד. בואו נמשיך, נקווה לאיזה סיקרט או למשהו מטורף, אני מאוד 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 אשמח. מה שקטע שבאמת עשו, לא יוצא, רגע, שעשו את הקוד ככה ולא הפוך, שפחות נוכל להציץ, אני חושבת. אולי עשו איזה שינוי. 1, 2, 3, 4. אוקיי.
אוקיי, אוקיי, אוקיי. האם, האם יש משהו? לא. באסה. באסה. טרינר, בסדר. אוקיי, אוקיי. אנחנו, רגע, את זה כבר עשיתי, חתכתי. אה, זה האחרון שעוד לא חתכתי, והשאר אפשר כבר לקרוע. כי הכי כיף זה לקרוע. רגע, זה לא, לא יוצא, אוקיי. זהו, נכון, יש לי פה. אוקיי. מה שלמשל אהבתי בוויביד, חבל שהם לא עושים את זה עוד, שאם יש קוד ירוק, אז יש איזה סיקרט או משהו מגניב. חבל שהם לא המשיכו עם הליין הזה. כי, או, פעם זה היה ברייק או משהו. הם הורסים אותי עם הטריינרים. מה זה הכפפות מטבח האלו? כפפות מטבח, הוא מבשל, עושה על האש. כנראה יצאו לפיקניק. ו... יש לנו הרבה כסף, כסף כזה, אני רואה. אוקיי. טוב. זהו, עכשיו נשאר לנו שתיים מאלה, ואז אנחנו מתחילים מהשורה, וחתכתי את כל החבר'ה שיהיה לי. נורא יפה ה... הם עשו את זה, מאוד מאוד יפה. ומה שכן, נורא קל לפתוח. פתאום זה, הם עשו את זה יותר קל. אוף, ראיתי קוד ירוק. בטעות. אז בואו נעשה ככה. אוי, זה נייס. אוו, זה יפה. טריינרים, טריינר. אוקיי. אני לא צריך עכשיו. טוב שאני לא יציץ. ככה, זהו. לא להציץ. חבר'ה, סורי, אני רוצה את הקודים כי אין לי בכלל מהסט הזה. מה יהיה עם הפוקוס? יאללה, אנחנו רוצים עוד משהו שיקפיץ אותנו. יצא לנו אחד שהוא מאוד יפה, רק עקום בצורה מפחידה. ו... או, מן. בוא נגיד שאם לא יוצא לי פה, וזה קייס חדש, כדאי שווה לרוץ היום לנקסוס לקנות את שאר הקופסה, החבילות, כי הכל שם. או, אם לא יצא לי רק אחד, כי זה היה קייס חדש. חשבתי שיהיה לי יותר מזל עם קייס חדש, אבל עוד לא, יש לנו עוד אופציה, יש לנו עוד אופציה. אני אמרתי, לפחות עוד אחד פה מיוחד, זה יהיה טוב. בוא נתחיל. בואו נתחיל. יש משהו. אוקיי, יש משהו, קוד לבן. יש משהו, וראיתי שזה משהו מיוחד. זה, יש לי תחושה שזה טריינר, כי זה כסוף. יש טריינרים מאוד מאוד יקרים. כן, בוא נראה, זה זה. אני שמה אותו פה, שלא יערוס לנו. ונעשה את זה רגע מהר. מורסים אותי. אמא האלה. אוי! רציתי את... רציתי אותו, יש איזה אחד נורא חמוד שלו, הוא יושב על דונאץ, הוא כזה מתוקי, אני אוהבת את זה מאוד. טוב, אנחנו יודעים שפה, הוא נייס, גם זה יפה. אוי, מה זה? אני רואה שרוב האלה הם מכסף הפעם. אוקיי, אינטרסטין. זה כל כך חמוד, אני אשים אותו, מה שאני אוהבת. ומה יש לנו פה? מה יש לנו פה? I don't know. אני לא עוצמת. אני עוצמת עיניים, אוקיי? אתם רואים? אני באמת עוצמת עיניים. אתם רואים?
אני אצעק, אני אשמח. Oh my god, I know, אחת, שתיים ושע. וואו, ידעתי שזה טריינר. אתם רואים גם עם הפאק הזה. כל הקופסה פה עם פאק. אני יכולה לדרוש קייס חדש. תקשיבו, אבל טריינרית יפה. צבעונית. איך אהבתי את הכדורים. יו, וואו, אוקיי. טריינרית מאוד מאוד יפה. אין לי את החוברת, אז אני לא יודעת לראות. ואתם, כמו שאתם רואים, גם זה עם הפאק המוזר הזה. מעניין אם זה מהטריינרים היקרים או לא. זה רגיל, אז זה לא רמבו, זה לא רוורס או כל הדברים האלה, או אז I don't know. אבל אוקיי, אוקיי. תמיד יוצא לי טריינרית, טריינר אחד. למרות שכבר נהיה לי די דף של טריינרים, אז אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. בואו נמשיך את הטירוף. אוקיי. זו נציץ. אוקיי, אחת, שתיים, שלוש. אני מאוד אשמח לעוד איט אחד, לסוס השני לפחות, לסוס השני, משהו עם הסוסים, משהו עם הסוסים. עשיתי את הארבע? כן. אוקיי. הם בנייני כפפות אני רואה. כמו שאתם רואים. נייס. האם יש לנו משהו פלי? לא. וואו, הלו. הלו, יפה אבל. רגע. אוקיי, הלו, יפה. ואני יודעת שהוא גם שחיק. ואם יש לי דק מים שאני עובדת עכשיו על איזה משהו, קניתי את החבילה הזאת, מי שזוכר, פתחתי אותה. אני צריכה קצת לשפר אותה. אני אולי שבוע הבא גם יגיע לנקסוס, ואני קצת אעבוד על החבילה הזאת. יש לי כל מיני, יש לי מלא אופציות לדקים מגניבים, אבל אני אוהבת לחדש. יא, נשים אותם בסליב. שמתי פה מלא סליבים ולא האמנתי שאני, את האמת, אני רוצה לעשות הפוך. ברשותכם, אני רוצה את הסליב הזה לפה. את זה, אז את הטריינרים אני אוציא, פחות קריטי לי. אני לא אוהבת את המט הזה, את האמת, לא אוהבת. קצת מאפן. הם התחילו לשים את המט הזה בכל מקום. זה מעצבן. כל היופי שזה מבריק, לא הבנתי את הקטע. ששמים לי מט. מי חשב על הרעיון הזה? זה קיצוצים. אוקיי. טוב. אז יצא לנו הלו אחד מאוד מאוד יפה. אוקיי, בינתיים יש לנו, היה לנו שלוש קודים ירוקים. נייס, נייס, נייס. יאללה. יאללה, יאללה, יאללה. יאללה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. יאללה, בא לי משהו שיקפיץ אותן. אוקיי, אני שמה פה עוד פעם. אולי זה שוב יקרה. בוא נראה את זה מהר. אופסה. פרח, אוקיי. אולי, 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 אולי. מוכנים? אני הולכת לברר מה לעשות עם כל הדפק, כי אני שמעתי שלמי שיוצא פוקימונים עם בעיות, ויש המון בעיות, הם פיזית שולחים או עושים איזה משהו. שאלה איך עושים את זה? פרטים, יכול להיות שאני אצור קשר עם איזה יוטיובר שאני רואה אותו שהוא גם מסביר על זה. כי זה די, למרות שהשאלה אם קוראים לזה דפק או רק ללבן הזה שחתוך נורא. אוקיי, שלוש, ארבע. או, איזה בסה. אוקיי, זה הלו. אוקיי, יש לנו עוד הלו. איזה בסה. טוב. אם כבר קוד לבן, אנחנו רוצים משהו טוב. חבר'ה, שניים אחרונים. האם זה יקרה? האם נצליח לעשות את זה? לפעמים אפילו האחרון מפתיע אותנו. האם, האם, האם? אוקיי, ראיתי. ראיתי. קוד לבן. Thank you, thank you. מגיע לנו עוד קוד לבן. פליז שיצא לי משהו. פליז שיצא משהו פה. יש משהו. יש משהו וזה לא הלו. יש משהו, חבר'ה. We did it. הנה, הנה את. דאבל. מה זה? What the hell is that? אוקיי,
יש משהו, פליז שיהיה משהו שאני רוצה, משהו מהסוסים, איזה וימקס השני, הסוס השני, אני מאוד אשמח שיהיה לי את הסוס השני, זה משהו עם שחור, זה עולה עם כחול, אולי, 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 זה החרק המוזר, אני קוראת לו חרק ברזל, משהו, אוקיי, אוקיי, עדיף מאשר כלום, עדיף מאשר כלום. יש פה כמה בסט הזה, חוץ מכמה שהם ממש יפים, קלפים שכאילו, לפחות הם לא יצאו, לא יצאו לי כל כך. אוקיי, אני אקח אותו, אני אקח אותו. נגמרו לי הסליבים? באמת? אוקיי, אז אני אקח, אבל בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. זהו, אוי, מה הסיכוי? מה הסיכוי שיש פה קוד לבן, חברים שלי? מה הסיכוי כזה? רגע, שלא נציץ. אוח, גאד. I'm excited, I'm excited. נתפוס חזק. איי, ראיתי שאין, ראיתי שאין. איי, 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 איי. ראיתי, זה בטעות התקפל. אין שם משהו, אולי זה הלו, בוא נראה. איזה בעשה. להיות חסה. כן, אבל קלף יפה. הזברה. אוי, איזה בעשה, למה, למה? טוב. אוקיי, מכל הקנייה שלי, לפחות יצא לי, זה קניתי, פשוט פתחתי שם, יצא לי שתיים שמאוד רציתי, מתחום הסוסים. אני מתה לבדוק את את הקלף הזה. אתם רוצים שאני אבדוק את זה רגע? מה אתם אומרים? אוקיי, בוא נראה, לקח לי בוא כמה נראה. זמן, והרגשתי שהקלף הזה הוא לא רגיל, הוא לא הכי יקר, ואני מאמינה שיהיה לו עתיד מזהיר, הוא סביבות ה-33 דולר, יא, ידעתי שהוא מיוחד. הרגשתי. אוקיי, אז עד כאן קווה שאהבתם. וכמו שאמרתי, אני פחות אקנה מהסט הזה, למרות שיש בו קלפים שאני מאוד רוצה. אולי אני אשיג כבודדים. תכננתי עוד לקנות את האיבי וכולי, אבל הזמנתי כבר קלפים בודדים מאיביי, בדוק שזה מקורי, ממישהו טוב, ועוד כמה דברים, אז החלטתי לא לקנות כרגע את החבילה הגדולה. אולי בעתיד, אם זה יתייקר אז פחות. נחכה לאנגלית באוגוסט לסט המטורף שהולך לצאת, שני סטים שחברו ביחד. אני דפנטלי הולכת להשקיע בסט הזה, אז נחכה בסבלנות. אבל יהיו עוד הפתעות של פוקימון בטוח, נתראה בעוד סרטונים כיפים, ויש לי עוד מלא דברים מהטיול שטסתי להראות לכם לאט לאט, והרבה פתיחות מגניבות. ביי!